איתנו עורך הדין משה מלול. עורך הדין והנוטריון משה מלול. כך אומרים, שלום כבוד וברכה. גדול. אז טוב שהצטרפת אלינו. אנחנו היום על עסקאות מקרקעין ביהודה ושומרון, שזה משהו די חדש אצלנו פה. אז בוא תסביר לנו קודם כל, מה שנקרא, תמקם אותנו, מה זה יהודה ושומרון בכלל. על איזה אזור אנחנו מדברים? יהודה ושומרון זה אזור מאוד מאוד כולל, שהוא פרוס על הרבה מקומות במדינת ישראל. אנחנו מכירים את מעלה אדומים, אריאל, גוש עציון, השומרון עצמו, וגם מטה בנימין, שיש הרבה יישובים שנמצאים באזור הזה. כמובן שכל מקום קרוב למקום מרכזי בארץ, למשל מעלה אדומים מאוד קרובה לירושלים, אריאל גם כן קרובה לאזור המרכז, שומרון, יישובים גם באזור של מטה בנימין, שמוגדרים כחלק ממטה בנימין, בחבל ארץ שלהם, זה כמו מצפה יריחו. אז היה לנו שיעור גיאוגרפיה, אז היה לנו שיעור גיאוגרפיה קצר על האזורים. זה אזורים. ועכשיו אנחנו נתמקד בנושא שלשמו התכנסנו, שזה הנדל"ן ביהודה ושומרון. מה בעצם ההבדל בין רכישה דירה ביהודה ושומרון לבין שאר הארץ? הדבר העיקרי שהכי חשוב כאן המרכזי זה מעמד הקרקע. מעמד הקרקע, כשאדם רוכש דירה מקבלן, או רוכש דירה יד שנייה בעיר, אז הוא יודע שיש טאבו מסודר, והוא רוכש זכויות קנייניות. אנחנו מכירים את המושגים גם כמשפטנים, מה זה זכות קניינית, מה זה זכות חוזית, אבל כשאדם רוכש זכויות ביהודה ושומרון, צריך להבין שיש זכויות חכירה, יש חכירת משנה, ויש זכויות שנקראות ברשות. מה זה זכויות ברשות? אני רוכש זכויות שלמעשה יש לי רשות לשבת על אותה קרקע, על אותה דירה, אבל יכולים לפנות אותי, כמובן, בכל עת, אם צריך חלילה, עם פיצוי ממשלתי זה נשמע מפחיד. אני קונה בית ורוצים לפנות, אף אחד לא מפנה אותך. לצערנו, אנחנו כבר מכירים את זה מגוש קטיף, אז אנחנו גם מירושלים. פחות מופתעים. אבל אני יכול לחדש לכם שגם בעיר, שאדם יש לו זכות קניינית בטאבו, היא לא מובטחת. אז איפה נרשמים? אני רוצה פינוי. פקודת ההפקעות וחוק התכנון, גם שם יכול לפנות אותנו, כמו שראינו ברחוב יפו בירושלים, שפינו שם אנשים לצורכי מסילות ובניית רכבת. אז אנשים שגרו 100 שנה בדירות, היו צריכים בסופו של יום להתפנות ולמסור את ביתם. אז שום דבר לא בטוח. אבל הרעיון הוא שברשות, יש לי רשות לשבת בקרקע הזו, כל הפרוצדורה שם שונה לגמרי. אז הזכויות שלנו נרשמות בטאבו או ברמי, כמו שאנחנו... אז כמו שאנחנו יודעים, יש את הטאבו, שזה במדרג הפירמידה, נגדיר אותו ככה, הטאבו זה למעשה הרשות המכוננת העליונה, אני בכוונה מגדיר אותה ככה. אחרי לשכת רישום מקרקעין יש לנו את רמי, שזה רשות מקרקעי ישראל. אחרי רמי יש לנו את המינהל האזרחי יהודה ושומרון, שזה חלק מרמי, הוא גם כן חלק ממנו, מהכובע שלו. מתחת לזה זה הסתדרות הציונית העולמית, החטיבה להתיישבות, שלא הרבה מכירים את המונח הזה, סוג של, במרכאות, מוטציה שנכנסה למערכת, ואנשים נבהלים כשרוכשים קרקעות בהסדרים מול החטיבה. מתחת לזה יש את החברות המשכנות. חברות משכנות, שזה עוד מתחת להסתדרות, כמובן ששם הרישום גם כן שונה. אני רוצה לשאול אותך לגבי כל הנושא של ליווי בנקאי ובטוחות, בכלל בעסקאות מהסוג הזה, איך זה עובד בדיוק? כי בטאבו אנחנו יודעים, כולנו מכירים את חפציבה ומה שהיא הולידה אחר כך, אבל איך אנחנו מגנים על עצמנו אם אנחנו קונים... זו בעצם השאלה הכי משמעותית היום, כי כולנו פוחדים שנשקיע ונשקע. כן, לצורך העניין. בדיוק, בדיוק. אז בואו שוב, גם כאן נראה את ההבדל כשאדם רוכש דירה בעיר, יש את סעיף 2 חוק המכר שמגן עליו בערבות הבנקאית, הידוע, כל תשלום, למעט 7% שמותר לו. מקודם דיברתם כאן, שמעתי בנושא של 7%, 15%. לפי חוק המכר, אסור לשלם יותר מ7% אם אין ערבות בנקאית, אם אין בנק מלווה, ליווי לפרויקט. משרדנו גם מייצג יזמים בכמה פרויקטים, אז לכן אנחנו מאוד חשוב להדגיש את הנושא הזה, שעד 7%, כל עוד שאין ליווי, או אין יותר בנייה לפרויקט, אפשר לשלם את זה כנגד, משאירים את זה בחשבון נאמנות של עורך דין, אבל בעיר, בקיצור, יש ערבות בנקאית שמגנה עלינו. ביהודה ושומרון, הזכות הגדולה שיש לך קרקע שהיא ברשותך. זאת אומרת, אני מקבל הקצאת קרקע, אני מקבל הקצאת קרקע של אותה ברשות על השם שלי, עוד לפני ששילמתי בכלל תשלום לקבלן. ופה זה החידוש, אני חותם על הסכם הזמנת שירותי בנייה עם יזם, משלם עד 7%, מקבל את הקרקע על השם שלי, ומשם מתחילים את הדרך. חלילה קורה משהו ליזם, אז אני ממשיך עם קבלן אחר, אם צריך. אבל מבחינת המיסוי זה אותם חוקי המיסוי כמו בשאר הארץ? אז זהו. שיהודה ושומרון זה קצת שונה. יהודה ושומרון זה שונה, זוג שרוכש דירה לראשונה בחייו, אם הוא מקבל הקצאת שירותי בנייה על דירה, הוא צריך לשלם מס רכישה, לא לפי מדרגות, הוא למעשה מקבל זכויות קרקע. אז הוא ישלם 6% אם אין יותר בנייה משווי אומדן עלות פיתוח שמנפיק היזם, או 5% מתשלום, 5%
אם יש היתר בנייה, מאומדן עלות הפיתוח. אבל יצטרכו לשלם מס רכישה אומנם מאוד קטן, אבל יש תשלום. זה לא כמו דירת מגורים רגילה בעיר, שיש לך פטור עד 1,980,000 שקל בדירה ראשונה. זה בעצם עסקה טובה זה יותר עסקה טובה למשקיעים, שרוכשים דירה שנייה ומעלה, כי אז הם לא משלמים 8% מהשקל הראשון על כל הנכס. בדיוק, הם משלמים את ה5 או 6% רק מאומדן עלות פיתוח. נניח, זה עולה 100,000 שקל שווי מגרש, אתה משלם 6,000 או 5,000 שקל, ובזה סיימת את הסיפור של רכישת דירה, של 2, 3 ו4 מיליון שקלים. עסקה מעולה למשקיעים. מצוינת למשקיעים. ורואים ששניכם מתמחים בנדל"ן, וריקי ואני פחות. אבל יש לי שאלה. לשם כך אנחנו נעצור את הדיון. עורך הדין משה מלול היה ממש ממש מעניין, מתמחה במקרקעין ומיסוי ביהודה ושומרון. תבוא אלינו שוב, יש לי עוד כמה שאלות. בשמחה רבה לרשותכם. את כל התורה על רגל אחת זה קשה, אנחנו נשתדל תמיד... לאט לאט אנחנו מחלקים את זה לפרקים.